מציאות מדומה ורבודה היא כבר חלק מהחיים שלנו, במיוחד של הדור הצעיר. ובכל זאת, השימוש בכלי הטכנולוגיה המסיר והרב גוני הזה כמעט שאינו קיים במוסדות החינוך. הטכנולוגיה הרי כבר קיימת. מה שחסר זה תוכן איכותי, אבל לא עוד. אני, יני ויזון, הקמתי את חברת פרומיקסט המפתחת ומשווקת תוכן וכלים למציאות מדומה ורבודה. חשוב לי להציג לכם את ערכת קלאס VR מבית חברת אבנטיס. הערכה בשימוש אלפי בתי ספר ביותר מ-80 מדינות בעולם, ועכשיו גם בישראל, עם תמיכה בעברית ובערבית. הערכה כוללת מזוודה איכותית לאחסון וטעינה, משקפי מציאות מדומה עצמאיים התומכים במציאות רבודה ותלת ממד, ג'ויסטיק לשליטה, קוביית ARC לתמיכה במציאות רבודה, והכי חשוב, פורטל תוכן בעל ממשק בעברית, ערבית ואנגלית, עם אלפי תכנים פדגוגיים חווייתיים לשימוש חופשי במוסד החינוכי. הפורטל מאפשר למורה לנהל את השיעור ולשלוט בתוכן המוצג לתלמידים. כמו כן, מאפשר לגשת לתכנים שקהילת החינוך מהעולם משתפת, להעלות תכנים באופן חופשי ולייצר חדשים. ערכת קלאס VR מהיחידות בעולם שמתאימה ומאושרת לגילי גן, יסודי, תיכון וגם לאקדמיות לחינוך. פרומיקס משווקת את הערכה כולל הטמעה ומקצועית, בכדי שתרגישו נוח ותדעו להשתמש בה. שיהיו לכם אבא ואמא מקומיים לכל שאלה. וכאלה לרוח התקופה, ניתן להשתמש בפורטל בלמידה מרחוק, באמצעות הסמארטפון או המחשב, ואפילו להתחבר לעולמות הווירטואליים גם מהבית. לקבלת פרטים נוספים, תנו לנו עוד היום או לאחד מהמפיצים המורשים שלנו.